מגרביים לבנות, למטה, את השחור, שהולכים יחף. אין, נכון? מה לא ניסיתי, אלוהים, אני לא מצליחה. מה שאתה עשית, תקני... מדברת על בנות, נכון? כן, הן הולכות לי, גם אני האמת, הולכת לתקופה כל הזמן. מה שאתה עשית... מה יאיו עושה לך לילוש? אפור. מכירה את האפור למטה? אז זה לא ירגיז אותך. אבל מה עושים חולצות כאלה שניות צפות? אי אפשר את יכולה, אבל זה נמצא בחלקים מסוימים. לא, זה הכל. אני ניסיתי לעשות, או לשים את זה בדלי עם... לא. לא רק? כן. ואת יודעת מה הוא עושה? הוא מצא אותו, הוא עושה חולים. אני לא הולכת לבן אף פעם, אז לא אכפת לי. חג שמח. כל הדברים הלבנים שלהם נהיים כזה צהוב כזה. חג שמח, מיני מאוס. נכון חמוד? כן. אני כבר שכחתי שזה על הראש שלי, הבת שלי הביאה את זה ונתקעתי. יאללה, מתי אתם רוצים לאכול? יאיו. יאיו, תעשי ווף! ווף! אבל יש להם כתמים צהובים. לא שמים, זה הכל אותו צבע, דרוי כזה, בז'י כזה, לא ממש צהוב. יש שני צבעים שמאוד קשה לשמור עליהם, זה הלבן והשחור. השחור אם את מחפשת במקרה ואת לא שמת לב, ומישהו שמה לך את זה בדרייר, את מוציאה אותו, הוא חצי צבע יוצא. אני לא שמה כלום. אם אני שכחתי והעוזרת שמה את זה בדרייר, אני באה למחרת, זה כבר יוצא. איך זה מבאס. לא שמה כלום. מבינה? צבע שחור וצבע